כדור הארץ הוא אחד מתשעה או שמונה כוכבי לכת שמקיפים את השמש. בדגם הזה הכדורון הכחול הוא שמייצג את כדור הארץ, כמובן שכל אחד מקיף את השמש בקצב אחר. אמרנו שפלוטו מקיף את השמש במשך 248 שנה, כוכב חמה מקיף אותו ב-80 יום וכן הלאה, כל אחד על פי המרחק שלו מהשמש. כדור הארץ מקיף את השמש במשך 365.25 יממות. המהירות שבה נע כדור הארץ בחלל היא כ-30 קילומטר לשנייה. זאת מהירות גבוהה, אבל אנחנו לא מרגישים אותה. ושוב, אם השמש לא הייתה נמצאת בחלל מול כדור הארץ, לא היינו יודעים שכדור הארץ נע בחלל. המשך זמן הזה נקרא בשם שנה. מעניין שהמילה שנה בשפה העברית מצביעה על התופעה המחזורית עצמה, כי אנחנו יודעים ששנה ושני ולשנות על, כלומר לחזור על, גזורים כולם מאותו שורש, והשנה בעצם חוזרת על עצמה גם בשם שלה וגם בתופעה המחזורית הזאת. בתרבות המערבית ששולטת היום בעולם כולו, השנה היא פרק זמן ארוך מדי בתרבות בכלל. זהו פרק זמן טוב למדידת אירועים שבאמת מתרחשים לעתים רחוקות, או כאשר מודדים פרקי זמן כאלה של התפתחות איטית, למשל גדילה של ילד. ואז השנה היא פרק זמן נוח למדידת הזמן שעובר. אבל אם זקוקים לפרקי זמן קצרים יותר, חילקו את השנה באופן די שרירותי ל-12 חלקים. בהתחלה זה היה 10 חלקים. היום אנחנו מקבלים שנה של 365 ימים שמחולקת ל-12 חלקים, כשכל חלק נקרא חודש, ואורכו הוא או 30 או 31 יום, ורק חודש אחד, חודש פברואר, מקבל 28 ימים בלבד. אחת לארבע שנים נזכרים באותו רבע יממה שהוזנח קודם ולא הוכנס לחשבון הלוח, מצרפים את רבעי השנה האלה ויוצרים עוד יום אחד שנותנים אותו במתנה לפברואר, ולכן בלוח הכללי אחת לארבע שנים פברואר הוא בין 29 ימים. ומכאן השם לשנה הזאת, שנת חמה או שנה שמשית. אנחנו זקוקים למונח הזה כי כשנדבר על הקפת הירח את כדור הארץ, אנחנו נראה שבלוח העברי ובמידה מסוימת גם בלוח המוסלמי קיים מונח נוסף של שנה ירחית או שנת ירח. ויש הבדל בין שני פרקי הזמן האלה, ואנחנו נסביר אותו כשנגיע לנושא הירח. כתוצאה מההקפה הזאת של כדור הארץ את השמש, נוצרות תופעות שונות שגם הן מחזוריות, והחשובה שבהן היא מה שידוע בשם עונות השנה. עונות השנה תלויות בעצם בשני גורמים. בהקפה של כדור הארץ את השמש, אבל גם בנטייה של כדור הארץ תוך כדי סיבובו סביב עצמו. אפשר לשים לב שכדור הארץ נטוי סביב צירו כמו סביבון שהולך ליפול, והזווית של הנטייה היא 23.5 מעלות. כתוצאה מהזווית הזאת נוצרים מצבים מעניינים כשכדור הארץ נמצא מול השמש. במצב הזה אנחנו יכולים לראות שאם זהו הקו החוצה במאונח את הכדור, אתם רואים שהציר הצפוני, הקצה של הציר הצפוני, נמצא מעבר לו. במצב הזה החלק המואר של כדור הארץ חושף את הקצה הדרומי של הציר, בעוד שהקצה הצפוני של הציר שרוי כולו בחושך,
ולא משנה אם הוא מסתובב סביב צירו ויום ולילה מתחלפים בו, תמיד החלק הצפוני שרוי בחושך. מצב זה הוא המצב של החורף של המחצית הצפונית של כדור הארץ. לעומת זאת, הצד הדרומי של כדור הארץ מקבל הרבה מאוד שעות אור ומעט שעות חושך. כלומר, שם שורר קיץ. ואנחנו מכירים את התופעה הזאת, שכשאצלנו חורף, קיץ בדרום אמריקה, באוסטרליה, בדרום אפריקה, ואילו, בדרום אפריקה, ואילו כשכדור הארץ מגיע תוך כדי סיבובו למחצית השנייה של המסלול שלו, עדיין בגלל נטיית הציר שהיא קבועה, מתקבל המצב שהמחצית הצפונית עכשיו מוארת כל הזמן, עד כדי כך שבציר הצפוני במשך סיבוב כדור הארץ סביב צירו כל הזמן שורר אור, וכמות האור עכשיו היא רבה מאוד, ולכן אנחנו אומרים שהיום הוא ארוך והלילה קצר, ובאותו זמן עצמו החלק הדרומי של כדור הארץ בחלקו שרוי בחושך מוחלט, קצה הציר שרוי בחושך ולא רואה בכלל את השמש, והחלק האחר מקבל מעט שעות אור במשך היממה, ולכן אנחנו אומרים שפה שורר חורף ואילו פה שורר קיץ. מה קורה בשני מצבי הביניים האלה? כשכדור הארץ נמצא בחלק הזה של הסיבוב, או כשהוא נמצא בחלק הזה של הסיבוב. כאן לא משפיע נטיית הציר. ולכן החלוקה של כמויות האור הן שוות לגבי שני חלקי הכדור, גם פה וגם במצב הזה. ולכן אנחנו קוראים לזה מצב השוויון. מצב אחד הוא אביב. אם אנחנו עוברים מהחורף בדרכנו אל הקיץ, אז זהו המצב של אביב. במחצית הצפונית אביב, במחצית הדרומית זה יקרה סתיו. ואילו כאן, ביציאה מהקיץ ודרכנו אל החורף, אנחנו נקרא למחצית השוויונית העליונה סתיו, ולמחצית הדרומית נקרא בשם אביב. ושוב מתחלפות העונות לפי הסדר באופן קבוע, כשנלוות עליהם הרבה מאוד תופעות נוספות מעולם החי והצומח. אנחנו מכירים את נדידת בעלי החיים שמותנית בעונות, אנחנו מכירים את השלכת, אנחנו מכירים את הפריחה, וגם תופעות של התרבות אצל בעלי חיים קשורות גם הן בעונות. בנושא השנה, חשוב מאוד ללמד את הילדים את המושג שנה, אפילו את הקשר הלשוני בין שנה לשני, וכמובן, כשמתעוררת השאלה, איך אנחנו יודעים מתי מתחילה שנה? להראות להם שיש ראשית לשנה בעצם לאורך כל השנה. כי כל יום יכול לשמש ראש שנה לאיזשהו אירוע. למשל לילדים, כל יום של הולדת הוא בעצם ראש השנה של אותו ילד. היום שבה הוא נולד, וכשמגיע כעבור שנה שוב אותו תאריך, אז אנחנו מגיעים לראש השנה שבו סופרים את שנות הילד הזה. אנחנו יודעים שבהיסטוריה היו תמיד סופרים את שנות המלכים על פי היום שבו המלך הוכתר. יש ימי שנה גם כימי זיכרון לדברים משמחים וגם לדברים עצובים, אבל הנה למשל יום העצמאות הוא ראש השנה לייסוד מדינת ישראל, ואנחנו סופרים בכל יום עצמאות עוד שנה למדינה. זה בעצם כמו יום הולדת של המדינה או ראש השנה של המדינה. חוץ מזה, יש לנו באמונה היהודית ראש שנה חשוב ובלעדי, שלפי האמונה שלנו בו נברא העולם, ומשם אנחנו מתחילים לספור את שנות קיומו של העולם שלנו.